ידידי הרב שטיין, אשתו ברוך השם בשעה טובה ילדה, כשהוא בא להשתחרר מבית החולים, ניגש אליו אחד הרופאים שטיפל ככה במחלקה, אדם באמת שטיפל בצורה מאוד מסורה, מאוד טובה, באשתו של הרב. לפני שהרב הלך, אז הרופא ניגש לרב, אמר לו, כבוד הרב, נגיד לך את האמת, אני כופר, לא מאמין בשום דבר. לא מאמין. אמר לו הרב, למה? לא מאמין. אמר לו הרב, בוא, יש לך כמה דקות בשבילי, בוא נשאר רגע בצד. הרב התיישב מול הרופא, אמר לו, יש לי שאלה אליך, אבל תנסה לחשוב. אם תיקח את כל כלי הדם של האדם, עורקים, ורידים, ורידונים, נימי דם, קח את כל כלי הדם של האדם, תחבר אותם אחד אחד לשני, ועכשיו ניצור איזשהו חוט כזה ארוך של כל כלי הדם בגופו של האדם. מה יהיה האורך של החוט הזה? כבוד הדוקטור, בבקשה יגיד לנו, מה האורך של החוט הזה יהיה? הרופא אמר, תשמע, תראה, אני מזמן לא למדתי את החומר הזה. תראה, בוא נאמר, מרחק של 10 קילומטר. אמר לו, רב, יפה, אבל לא, זה לא קרוב. תחשבו, 10 קילומטרים, מה, זה מרחק. בואו תנסו לרוץ את זה פעם, זה לא קל. אמר לו, הרב, תנסה עוד מרחק. אמר, אתה יודע מה, אולי 50 קילומטר. וואו, 50 קילומטר, מרחק גדול מאוד, שזה יכול ללכת מי, אני לא יודע מה, מפתח תקווה לתל אביב. מרחק אדיר, קח את כל החוטים, כל אורכי הדם, כל כלי הדם שבאדם, תחבר אותם. אולי תגיע, אמר הרופא, 30-50 קילומטר. אמר לו, אהב, יפה, אבל נו, עוד צד, עוד צד. אמר לו, נו, יודע מה, 400 קילומטר. נסיעה לאילת, 400 קילומטר, נו. אולי זה המרחק. אמר לו הרב, עכשיו יקירי, תקשיב טוב. הוא פתח לו אנציקלופדיית לייף. בערך של כלי הדם של האדם. שם הם כותבים, אדם יכול למצוא את זה בכל אנציקלופדיה קצת ברמה, שהמרחק, שימו לב טוב, אורך כל כלי הדם של האדם, נע בין 97,000 קילומטרים ל-161,000 קילומטרים. תבינו טוב, יקיריי, אני פה מזדעזע שאני אומר את זה. זאת אומרת, אני חוזר עוד פעם. אם לוקחים את כל כלי הדם של האדם, עורקים, ורידים, מנימים וכן הלאה, נחבר את כולם, אנחנו נקבל אורך של חוט באורך של 97, או ליתר דיוק משהו כמו 160,000 קילומטרים. אתם יודעים מה זה 160,000 קילומטרים? יקיריי, בוא נגיד לכם. קחו את כדור הארץ. מהו היקף כדור הארץ בקו המשווה? לא כדור פינג פונג, ולא כדור טניס, אפילו לא ביצה של יען. אנחנו רוצים את היקף כדור הארץ. היקף כדור הארץ, שימו לב טוב, הוא 40,000 קילומטרים. זאת אומרת, שאם לוקחים את כל כלי הדם בגוף האדם, אנחנו יכולים לקבל 4 פעמים את היקפו של כדור הארץ. נו, מדהים או לא? אבל חכו. את הבניין של הבורסה הראשון ברמת גן, כאשר בנו בשנות ה-60, הייתה בעיה של אינסטלציה. יותר מדי צינורות. כל אחד רוצה, אני רוצה את השירותים פה, את השירותים שם, את הברז כאן. אז הייתה בעיה של אינסטלציה, של צינורות. אז שום חברה בארץ, אז באותה תקופה, לא הייתה מסוגלת לפתור את הבעיה של כל כך הרבה צינורות בבניין כזה גדול. משהו כמו 70 מטר, נו יפה. 70 מטר. כל החברות בארץ לא הצליחו לטפל באינסטלציה, אז הביאו חברה מיוחדת מארצות הברית שתפתור את הבעיה. אז 70 מטר אינסטלציה, קשה לסדר את זה. 160 אלף מטר אינסטלציה. לא קצת יותר קשה? נו, מי עשה את זה? מי זה האינסטלטור הגאון הזה שאני עכשיו מוכן לעשות כל מה שהוא יגיד לי, אם הוא כל כך חכם? נקודה למחשבה.